שלום, כאן אשר. היום נלמד איך לגמור את הטמגו בקלות. משחק שצריך ללחוץ עליו מיליון פעמים. אוקיי, אז בקלות אנחנו נגמור אותו היום. אתם רואים, הנה יש לי כאן מיליון. כן? טוב, אנחנו ניכנס לסידיה. נוריד את התוכנה iFile. הנה, תראו. רגע. iFile. אתם רואים? זה של אקסילייז. הנה השני כאן. הראשון עולה כסף, זה של סידיה. והסורס של זה רגע. סידיה.exilize.com. טוב, אחרי שהורדתם אתם נכנסים לזה, ככה זה נראה. הנה, אתם רואים, נגיד התחלתם מפה, אז אתם נכנסים לפאר, מובייל, אפליקציה, למעלה אתם רושמים com.bye, וזה חשוב מאוד שהכחול לא יהיה כאן, הוא יהיה כאן, והלבן יהיה בצד השני. שנייה זה איתם. הנה אתם רואים? זה לא יהיה לכם, יהיה לכם ככה. טוב, אז אתם נכנסים בשני. אתם רושמים כאן, לכם יהיה כמה מספר שלחצתם, אני לחצתי 0 פעמים. אז אני רוצה שישאר לי עוד לחיצה אחת. אז מה אני עושה? רושם. דן. עכשיו, אחד הטעויות זה אנשים מוחקים את זה. הם לא מוחקים, אז אנחנו צריכים למחוק. אתם רואים, הנה נכנסים. נכנסתי עוד אחד. אוקיי, שמחתי לעזור.